שם ינסי שם מתחת הסל, נועל את אמסלם, ינסי עם הנפילה לאחור, עושה את השתיים הראשונות שלו וגם מעניק לקופר. בשני, בינתיים די-ג'י קופר, סוף שעון לנס ציונה, קופר נותן את זה לביי, וביי, יש שם העברה של בוקר. נס ציונה בבית כבר צריכה להביא אותו. קופר לביוקיינר! שהפעם לוי מחטיא, 17-15, הזדמנות לנס ציונה לעלות ליתרון דרך קופר. מחפש את השחקן הפנוי, מוצא אותו, הנה ביוקיינר! ביי עם החסימה, מתגלגל פנימה, מקבל את הכדור כמובן. איזה יופי, איך די-ג'יי קופר מתמתח ומוציא מסירה על הרצפה. אדם ממתין בפינה, קופר מול אנגסטון, הנה אדם עם התנועה. תשמע, כל הכבוד לנס ציונה שהחזירו את רז אדם. קופר, M.A.N.C. לרוני הראל, סליחה, השלשה שנייה שלו. קופר כבר עם שבעה אסיסטים. מושקוביץ, גם עם עבירה שנייה. אתה מוציא אותו עכשיו? שחקן הכי טוב על המגרש? או, וואו. הנה ביוקיינר. מישהו נרדם שם. קופר, הנה גוט, לשלשה מהפינה. שטח של קופר. קופר עכשיו למיינסי, מיינסי חופר פנימה, הכדור הזה מקפץ לו לתוך הסל. קופר עוצר אותו ללא עבירה, אין לו שתי עבירות לתת לגדר. קופר פנימה למיינסי, ומיינסי. תסתכל פה על התנועה, נעל, נתן לנמרוד לוי קודם כל לקפוץ, ואז נכנס מתחתיו. עבירה שלישית ללוי, קופר עם 11 אסיסטים. יש לו רק 5 נקודות, אין מה לעשות עם 3 זרים, איזה כדור! הנה עכשיו מיינסי! וואו! טורף את ביוקיינר, נותן את זה לקופר. ביוקיינר, לשלושה מוותר עליה, עובר יפה מאוד את אמסלם, יש עבירה שלו אמסלם. היה פה פיתוי לשני שחקנים. קופר עם 2 נקודות ו13 אסיסטים ב-25 דקות. עכשיו הוא מקפיץ את זה לדיין עובר. אתה רואה? הוא תלוי בקופר. ביי יהיה כאן, שקופר יהיה כאן. הרבה שנים ברגע שיש לך נתקודם טיילר ביי, נחכה לו. קופר, פנימה, לרוני הראל, גדול גדול. לא יודע למה ברק פלג הוציא את נמרוד לוי. קופר למיינסי, נועל עמוק בצבע, וכאן אף אחד סיכוי מול ג'רום מיינסי. הפיק אנד רול למיינסי, זה מה שעמד כל המשחק. קופר, הנה ביוקיינר, ביוקיינר שני שחקנים. אם אתה שואל אותי, אני גם לא בטוח שזה לא סל. די-ג'יי קופר צריך להוציא אותו מזה. הוא יכול לשבור את שיא האסיסטים בליגה עכשיו, יש לו 17. השיא שייך לו כמובן, 20. הנה האסיסט ה-18, למיינסי. עכשיו אנחנו רואים, עכשיו הוא חוסם. הנה קופר, שוב מיינסי, מסתובב שם, מיינסי במשחק מושלם, 9-9 מהשדה. קופר עם האסיסט ה-19 שלו. גולן גוט מצד ימין, ביוקיינר עם התנועה, הראל מוותר, מעדיף את החדירה, הראל! כמעט!